חושבת שיש אנשים שמסוגלים היו ממש לנסות לפגוע בך פיזית? ניסו. אף אחד לא בא לך עם סכין. בטח שכן. מתי זה היה? אחרי? כן, חצי שנה, ברור. הפסיכולוג שלי אמר נכון מאוד. הוא אמר, לא משנה מה תגידי, הדימוי שלך, הדימוי של מה שיצרו ממך, הוא כבר כל כך חזק בתודעה. כבר כמה שנים אנשים מאמינים לזה ועושים לזה סדרה ומדברים על זה. זה היה בחדשות, וזה עשה שוק לאנשים. זה עשה להם שוק, בגלל זה כל כך הצליח, כי זה סיפור אקזוטי, וזה עשה שוק, שאת כבר כל כך מקובעת ברמה הקוגנטיבית כבר בתודעה, שלא משנה מה תגידי, ולא משנה איזה רעיון תעשי, ולא משנה מה תעשי, זה לא ישנה להם. כי אין שוק שיכול להתגבר על הפחד, המכת פחד שהם קיבלו ממך, שהם פחדו לשלוח את הילדים לבית ספר. הם קיבלו מכת פחד מאוד מאוד חזקה, הם קיבלו שוק. והם לא יכולים להחליף אותו בפתאום במשהו אחר. זה כל הזמן שם. מה, את לא יכולה ללכת לקנות חלב בסופר? זה אולי לא כדאי שנחזור לארץ. כרגע נכון, כרגע עדיף שלא תחזור בארץ. כרגע עדיף שלא. זו האמת. זו האמת, לא טוב שאת בארץ. לא טוב, מה לעשות? נכון. זה לא עושה טוב.